בתשעת הימים לא אוכלים לא עוף ולא בשר, המון אנשים נמנעים מזה. וזה מאוד חכם ואני גם אסביר למה. כאשר אנחנו אוכלים מאכל מסוים, האנרגיה שלו נכנסת אלינו לתוך הגוף ומשפיעה עלינו אנרגטית. כשאנחנו אוכלים עוף או בשר, אז מישהו היה צריך לשחוט את החיות האלה, מישהו שפך שם דם והחיה הרגישה את זה. ולכן אנחנו קוראים לזה אנרגיה של דין. ואנרגיה של דין, בזמנים שעכשיו יש דין ביקום כולו, פחות מומלט. אנחנו כן אוכלים דגים. צדיקים מתגלגלים בדגים ומעניקים לנו מהשמירה והזכויות שלהם. אנחנו כן אוכלים דברי חלב, שחלב מעניק חיים לילד שרק נולד. ואנחנו גם אוכלים פירות וירקות, אגוזים, שקדים, קטניות, דגנים. אז בואו נאכל אנרגיה טובה ונתאים את עצמנו לאנרגיה של הזמן. אני הייתי אלין פימה.